נלקח על חשבוננו. יפה. רק תוקף של בריימו, וזאת שלישית כבר של סולימן בריימו. רזי מקבל פאול טכני. מורחק. מנהים, ספר לנו. הבחור בתמונה עכשיו זה מנכ״ל הפועל באר שבע, תומר ירון. הוא ניגש למזכירות וצעק שבושה בעצם שלא, הם לא קיבלו את פסק זמן לטלוויזיה מתי שהיה צריך להיכנס. הוא אומר להם, עכשיו אתם נותנים לו את פסק הזמן הזה, באיחור של 2-3 דקות. אומר לו גיל גורדון, שמעתי מה אמרת, אתה מורחק. אוקיי. והנה הטיימר טלוויזיה מגיע. בתזמון מושלם. אפשר לוותר על ההרחקה הזאת, הוא כבר היה עם אגב למזכירות בדרכו חזרה לספסל, ואתה יודע איך זה קבוצה קטנות מרגישות במשפחות. אברהם, אתה מוכן לצאת? אתה מוכן אברהם? אלון מוכן? כן? צדר! אתה לא יכול לפרוץ ככה למזכירות, אוקיי? זה מה שהיה. אז יש עבירת תקף ל... עבירת תוקף, נכון? עבירת תוקף ל...